בתשובה של מלבן אברהם, ברוך אתה אדוני, רוצה בתשובה. צלח לנו אמינו כחתנו, ויכול לנו כנגיב השנו, כי אל טוב וסלחת, ברוך אתה אדוני, אחרון אמר ואין אסתוח. אין נא בעוניינו ונברבנו, מה אל גאולנו גאולה שלמה למען שמך, כי אל גואל חזקת, ברוך אתה אדוני, כהן ישראל. פאינו אדוני בן אל אפילו שיהיה מלבא שקדת נותה ועלי ארוך אמר פרח עובדה חנוינו לכל מחובינו לכל מגותינו כי אין רופא רחמן ונאמנת ברוך אתה אדוני וחולי עמו ישראל עליך עלינו אדוני את השנה הזאת ואת כל מי דברתם דבר ותן תעל ומותן לברך על כל פני אדמה ורבי פני דודי סבאי דעולם כולו מדבח ומה לידינו מברכותיך ומאושר ומתנות ולך שור רבי הצינה השנה הזו מכל דבר רע מכל מיני משחיד ומכל מיני פורם תעשה לה תקווה, דבר החי שלום חוץ, ורחמה לב על כל תפעת וברכה וברכה, וגשמי רצון ורחמדות